אנחנו יוצאים לסיור במערכת השמש שלנו. מערכת השמש היא מערכת כוכבי לכת, שבה מקיפים לפחות 8 כוכבי לכת וגופים נוספים רבים את השמש. מערכת השמש נוצרה לפני כ-4.6 מיליארד שנה, והיא נמצאת בבואה המקומית על זרוע אוריון, אחת משש הזרועות של גלקסיית שביל החלב. במרחק הקצר ביותר לשמש נמצאים 4 כוכבי הלכת הפנימיים, הקרואים גם כוכבי הלכת הארציים, כוכב חמה, נוגה, כדור הארץ ומאדים. לכוכבי הלכת יש 2 סוגים ברורים של תנועה. הם מקיפים את השמש וחגים סביב צירם. לא רק שכל כוכבי הלכת במערכת השמש שלנו מקיפים את השמש באותו כיוון, הם גם עושים זאת כמעט באותו מישור. כלומר, אין כוכבי לכת שנעים למעלה ולמטה וחוזר חלילה. לעומת זאת, במה שנוגע לסיבוב העצמי, כוכבי הלכת שונים דרמטית אלה מאלה. 2 מהם, חמה וצדק, מסתובבים כמעט במאונח למישור ההקפה שלהם את השמש. כדור הארץ, מאדים, שבתאי ונפטון נוטים חלקית בזווית של 20 עד 30 מעלות לעומת אותו מישור. אורנוס ופלוטו ממש שוכבים על צידם, ואילו נוגה בכלל מסתובב הפוך. לכוכבי הלכת